איך אני כעת במשול העובר, כילד ההולך לו לאיבוד. כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה. ערים ראשי, אסע עיניי אל הערים במרחקים, וקולי איש עמה כזה עקה כתפילת האדם, וליבי יקרא. שלום. תושבי הכפר נלחמו והקריבו ממטב בניהם למען ההגנה על ביטחון המולדת. מספר הנופלים מקום המדינה עד היום עומד על 11 מהכפר ינוח. ולהלן שמותיהם: סלמן ברקת, זיאד זיאדי, ריאד סייף, ופיק זיאדי, סלמן חטיב, יוסף פרש, רائف عامر, هنا سعيد, ماهر قتامي, مالك عامر, وسيم نزال. יהיה זכרם ברוך. אני מתכבד להזמין את כבוד השייח אבו ניהאד נור חטיב לקראת אל-פתיחה על הרוח השהדה. אעוד בלאה מן השייטן אל-רג'ים, בסם אללה אל-רחמן אל-רחים, אלחמד לאללה רב אל-עלמין, אל-רחמן אל-רחים, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن شاء الله بسلامة الجميع. أنا متكبد لازمين التلمدين تغريد بركات جهينة بيبار لكراتي הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהילת המודיעין, הביטחון ואנשי המשטרה אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושות הרצון ומסירות סיני, בנגב ובערבה, לאורך הבקעה ורמת הגולן, בכל מקום, בכל חבל מאדמת הארץ היקרה. הם הקריבו את נשמתם ונתנו לנו את החיים. בזכרם חובתנו להרכין ראש של ייגון, עצב, צער ופרה. מי ייתן ולא נראה שמות מה. כאן בכפישה, בכפר ינוח, אנו מתאספים ומתייחדים לזכר הנופלים. ועל כן, אני מתכבד להזמין את יושב ראש הוועדה המקומית, מר פייס חנה, לשאת את דבריו. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات العائلات الثقل المحترمين، حضرات المشايخ المحترمين، حضرة فضيلة الشيخ نور خطيب المحترم، نائب تلميذ بتي السفر كان مخبر. ביום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל עומדים אנו זוכרים וכואבים את אובדן תובדי בנינו הדרוזים, חיילי צבא הגנה לישראל הנאמנים והאמיצים אשר נפלו בפעילות הביטחון השוטף ובהגנה על המולדת מול אויבינו שאינו מהסס לפגוע בחיילים ובאזרחים כאחד. אנו משפחות השכול מינוח נמשיך לזכור את יקרינו הבלתי נשכחים, בנים, אחים וקרובים שלא שבו משדה הקרב.
וזכרם יהיה חרוט על לוח ליבנו, לא רק בימי הזיכרון, אלא בכל יום ולתמיד. נזכור את כולם, כי הם בליבנו לעד, יהיה זכר. משול העובד כילד ההולך לו לאיבור, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע. זה בית הספר היסודי א' יניה. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה. ערים ראשים